עכשיו לכבוד חג פסח, בקיצור אז אחד אמר כזה דבר, אמר מה המטרה בפסח? שצריך להיפטר מהחמץ, נכון? אוקיי, מה זה ראשי תיבות חמץ? חייב, מוכרח, צריך. אתה צריך להרגיש שאתה לא חייב, אתה לא מוכרח, אתה לא צריך, אתה רק רוצה דברים. פסח זה חג העבדות, עבדות, חירות. חג העבדות? עבדות, לא משנה, אני מנסה להתנתק מהעבדות, ללכת לחירות. עבדות זה חייב, מוכרח, צריך, ולעומת זאת חירות זה רוצה. אל תגיד אני חייב, אני מוכרח, אתה צריך, תגיד רוצה. אז אתה, וזה סתם, אז ברדיו, ואז מי שם אומרת לו כן, אבל גם חמץ זה גם יכול להיות ראשי תיבות חכמים, מצחיקים, צפונים, סתם זרק לו את זה. בקיצור, אמרה לו כאילו זה לא אומר כלום, למרות שאם היה לה קצת שכל, אתה אומרת רגע, אז מה זה פסח? פסח הבן צריך לצריך למצה. מה זה מצה? גם מצה זה מוכרח, צריך ועוד משהו. גם במילה מצה יש, גם במילה מצה יש מם וצדי. חמץ, מם צדי, נכון, וחט, ופה גם מם צדי, אז מה עשינו בזה? עכשיו, בכל מקרה, מה שאני רוצה להגיד זה משהו אחר. אני רוצה להגיד שמבית מסוים, ברמה הלוגית, שמלא אומר, אני רוצה להיות בן חורין, אז הוא בעצם משועבד לרצון שלו להיות בן חורין. מאוד פשוט, אתה אומר, אני חייב להיות חופשי, אז אתה עבד של הרצון להיות חופשי. לעומת זאת, אחד אמר, לעומת זאת, אחד שאמר, אני מרגיש שחופשי לי להיות עבד. אני מרגיש בנוח להיות עבד. זה הכל, רק רציתי את הפרספקטיבה שבבית מסוים, החופש הגדול ביותר, הוא חופש שבו אתה מרגיש בנוח להיות עבד, שאתה מרגיש חופשי להיות עבד, ואתה גם לא מוכרח להרגיש חופשי. אם אתה אומר, אני חייב להרגיש חופשי, אז אתה משועבד. לכן כל המודל של לצאת ממצרים, וזה וזה, השאלה באיזה משמעות לקחת את זה. אפשר להגיד, אני חייב להיות חופשי, אפשר להגיד, אני יכול להיות חופשי, בזה שאני מרגיש חופשי, לא לצאת ממצרים. אני מרגיש בחופשיות, נוח לי להישאר פה. זה ההפוך על הפוך, מה שדיברנו קודם. אתה מספיק מאושר, שאתה גם מוכן לסבול.